הצופים והצופות של על חלל. היום אני מביא לכם שידור חי מהגוגנהיים. יש מקומות שחייבים לראות וזה אחד מהם. הגוגנהיים מתהדר באוסף של אומנות מודרנית. התערוכה שעכשיו מציגה היא של אוסף של כמה מעמודי התרבות או מעמודי התווך של התערוכות הקבועות של הגוגנהיים. וסיבוב בתוך המקום הזה על האדריכלות המעניינת שלו יראה לכם שמות כמו מירו ופיקאסו וכל השמות הגדולים מתחילת המאה ה-20 שאפשר היה לצפות למצוא כאן, ג'קסון פולוק וכולי וכולי. אבל הסיבה שאנחנו מתמקדים היום בגוגנהיים היא בגלל תערוכה אחת של מאוריציו קטלן, שאולי אתם זוכרים וזוכרות, הכריז שהוא פורש מעולם האומנות. זהו, נגמר. לא רוצה יותר להציג, לא רוצה לשתף פעולה עם המנגנון הקפיטליסטי הזה. יש פה שירותים עשויים מזהב, לצוק 18 קראט של מאוריציו קטלן. העבודה הזאת משקפת את כל הצורה הביקורתית והמורכבת שהוא מתייחס לאומנות. מה שהוא עשה, זה הוא הציב בתוך אחד מתאי השירותים, רפליקה, זאת אומרת, תא שירותים פעיל לגמרי, יצוק מזהב 18 קראט. כמו שאפשר לראות כאן, הדבר הזה באמת עובד. אני מניח שלפניי ואחריי הגיעו אנשים שבאמת השתמשו בשירותים האלה לצורכיהם. והאופן האירוני הזה שבו זהב, 18 קראט, שכנראה מי שמשתמש בשירותים האלה לא ירוויח את הסכומים שהמוצר הזה או האובייקט הזה שווה כל חייהם, משמש פשוט בתור שירותים ציבוריים לכל דבר ומחליף את אחד מהשירותים הרגילים של המוזיאון. זה גאוני, זה מבריק, שווה לעצור כאן להגיע רק כדי לעשות שימוש באמנות שימושית הלכה למעשה. זאת ההמלצה שלי להפעם, מקווה שתעשו שימוש נבון בעצה, ועד הפעם הבאה, ביי!